שלוות עולם. גן עדן לתרנגולות. וואי, איזה יופי. בואי, בואי, בואי. פה מקבלות שאריות מהשכנים, כאשר אני מקפיד כמובן להוסיף להם את הקליפות של הביצים של השכנים, זה המקור שלהם מסידן. ופה רביעית. כאן אתם רואים שהייתי צריך להגביה את הגדר לגובה של 2 מטר כמעט, בגלל שמסתבר שזה לא תרנגולות, זה ציפורים. וואלה. היה לי מקרה אחד שמצאתי תרנגולת פה למעלה על העץ הזה בגובה של 5 מטר בערך. וואו. וכשקראתי לה, היא עשתה תעופה מלמעלה עד למטה בלי נחתה ורקות. בקיצור, אלה ציפורים, ממש ציפורים. כל בוקר, 4 שיניים הולכות לטובת התרנגולות. כל תרנגולת שן. למה אתה נותן להם לאכול שום? שום חומר אנטי-דלקתי, וגם מחזק את המערכת החיסונית. אנטי-בקטריאלי. אוקיי, נראה לי שהשום מוכן. זהו. וזה גן העדן של הגברות האלה, אני קורא להם בנות. יש אוכל בנות.